ערב טוב. אנחנו ממשיכים להילחם בדרום רצועת עזה ובצפונה. בתום התקפה משולבת של צוות הקרב החטיבתי של חטיבת השריון 401 ולוחמי שייטת 13 ולוחמי יחידת שלדג הם השלימו את ההשתלטות על מרחב כיכר פלסטין בלב העיר עזה. מרחב כיכר פלסטין זה מרחב שבו נמצאת הלשכה של יחיא סנוואר, נמצאים משרדי ממשלה נמצאים נכסים של בכירי חמאס ושם נמצאת רשת טרור של מנהרות. כוחותינו על בסיס מודיעין מדויק איתרו במרחב את רשת המנהרות התת-קרקעיות אלה מנהרות אסטרטגיות במובן שהן לוקחות מצפון העיר עזה ועד למרחב בית החולים שיפא אבל שם זה אזור המפקדה המרכזית ששם בכירי חמאס היו גם בשבעה באוקטובר ולאורך הלחימה ובלחימה שלנו זזו לאזורים אחרים במרחב. אנחנו ממשיכים לחשוף את רשת המנהרות הזאת ומזהים שם היקף תשתיות משמעותי. חמאס השקיע הון בעזה תחתית תוך שימוש באזרחים למעלה במרחב העירוני במרחב שבו יש מכללה ומחוזות הומניטריים הוא השקיע שם הון לייצר עזה תחתית כשלמעלה יש מגן אנושי נרחב אנחנו נחשוף ונלחם במחבלים. המחבלים יוצאים מהפירים, אנחנו נהרוג אותם ונשמיד את תשתית המנהרות. כוחותינו נלחמים בעוז במספר מוקדים במקביל סג'איה, ג'באליה, מרחב חאן יונס. אלה מרכזי כובד של חמאס. יש שם קרבות עזים וקשים. מתי שמחבלים יוצאים מפירים, מניחים מטענים, מגיעים עם חוליות RPG, מתפתח קרב. בקרב הזה יש תכלית אחת להרוג את המחבלים. יש גם חללים ופצועים לכוחותינו, לצערי, אנחנו נמשיך לתאר את המרחב הזה ממחבלים ולהרוג אותם בכל מקום שניתקל בהם. אני רוצה להתייחס לתיעודים חריגים שפורסמו בימים האחרונים ברשתות. כוחות צה"ל פועלים על פי ערכי צה"ל ורוח, ערכי צהל, ורוח צה"ל. לוחמים בשדה הקרב נדרשים לנהוג במקצועיות וערכיות. אנחנו לא נתפשר על כך. בכל אירוע שלא יעלה בקנה אחד עם ערכי צה"ל יינקטו צעדים פיקודיים ומשמעתיים. זה הדרך בצה"ל. בצפון, מטוסי קרב יחד עם טנקים וארטילריה תקפו בשטח לבנון. במסגרת התקיפות תקפנו תשתיות טרור, משגרים ומתחמים צבאיים. כל אלה של ארגון הטרור חיזבאללה. כמו כן, כוחות צה"ל תקפו חוליית מחבלים שניסתה לשגר טיל נגד טנקים לעבר שטח ישראל. אנחנו נמשיך לתקוף באופן משמעותי מול כל פעילות טרור של ארגון חיזבאללה. לאורך היום זיהינו גם מספר שיגורים לעבר שטח הארץ, ובהם גם כלי טיס עוינים. לוחמי ההגנה האווירית אירתו את רוב המטרות האלו. הרמטכ"ל הגיע היום לפיקוד הצפון וקיים הערכת מצב. הוא פגש את אנשי המילואים את חברי כיתת הכוננות והמפקדים הפועלים בגזרה. הרמטכ"ל אמר שהחזרה ליישובים תהיה בביטחון ובתחושת ביטחון יחד עם המנהיגות המקומית תוך חיזוק כיתות הכוננות. בעורף אנחנו קוראים לציבור להמשיך ולהתעדכן בהנחיות של פיקוד העורף אלה הנחיות מצילות חיים. גם הערב אנחנו זוכרים כי מוטלת עלינו החובה המוסרית להקשיב את כלל החטופים הביתה. נמשיך לעשות הכל, הכל, על מנת להשיב אותם הביתה.